בובות ואנחנו בסרטון חדש של קלאש רויאל. והיום בסרטון אני מברך את הערוץ שלנו כערוץ חדש שעלה וקוראים לו מתן ג'יימס. כנסו, תעשו לייק וסאב, בבקשה. עכשיו היום בסרטון אנחנו הולכים לשחק בקלן באטל ועכשיו אתם בטח שואלים אותי למה אני נמצא על הקטגוריה של הקלפים. למה אני באמת נמצא על זה? זה בגלל שיש לנו פתיחת תיבות מטורפת, כמו שאתם רואים, Legendary Chest, Giant Chest, Magical Chest וגם את הסופר Magical Chest. אל תשכחו אותה, היא בסרטון נפרד שיתחבר עם הסרטון של הפתיחת תיבות הגדולה והמטורפת הזאת שעומדת להיות. עכשיו כמו שאתם רואים עכשיו, אתם רואים את השחקן שלי הוא ארנה 9, אבל השיא שלו זה ארנה 10, 3084 כמו שאתם בטח רואים. הנה זה הדק של האוג ריידר פרש שאני ממש אוהב אותו. ובפתיחת תיבות יכול להיות שיש שתי לג'נדרי צ'סט, שתי ג'יינט צ'סט, שתי מג'יקל צ'סט, שתי סופר מג'יקל, ויכול להיות שיהיה דראפט צ'סט. חברים, אני לא מבטיח שיהיה דראפט צ'סט, אבל יכול להיות שיהיה דראפט צ'סט, גם תיבת קלאסיק וגרנד צ'אלנג', וברור גם את הקלן צ'סט שבשבילו חיכינו. אז עכשיו בלי יותר מדי דיבורים ובואו ניגש למשחק הראשון שלנו, קלן באטל. בואו נראה מי יענה לנו. עוד מישהו שתפס אותו. בואו נראה מי קולט שזה אני. הנה, קלטו אותנו. בואו נתחיל את המשחק הראשון. אני עם חבר שלי, אני עם ליאם קינג. מה שאתם יודעים, הוא חבר שלי. ואנחנו שמים כאן דאבל אוג ולקירי, פוש מטורף, ואנחנו הולכים להוסיף כאן פריז. וואו חברים, זה היה פריז פשוט מטורף. עכשיו אנחנו צריכים להתחיל קאונטר. ליאם יש לו אינפרנו, ליאם תטפל בהם. ליאם סמוך עליי, אני שם כאן פרינסס, לא לשים כלום. בדיוק דארק פרינס. אופה, מצוין ליאם, אנחנו הצלחנו, כל הכבוד לנו. עכשיו שם את האירוז מבוזבז, כי אם היה לנו מיניון זה הייתי שם עכשיו, אבל לא נורא. ליאם אולי יזרוק את הגובלין ברל, בוא נראה. לא, הוא מחכה עם זה. איזה אירוז מטומטם, לא יודעת כמה זה היה טוב, אבל אנחנו יוצאים עכשיו לסוג של פוש. לא חיכיתי עם זאפ, הלך לי המיני פקה. לפחות שייתן מכה אחת לטאוור